ואז אני רואה חזרים שאומר הבא. ערב טוב לכולם, תודה לדי-ג'יי שלנו. די-ג'יי או די? בשעה טובה ומוצלחת ניגש לערוך את החופה לזוג הנפלא והמיוחד באמת של הערב, שעומדים כאן ממש לא מתרגשים, במיוחד ברק, לא זז ולא נע. נאחל לכם הצלחה בראשית הדרך, בראשית הקמת הבית היהודי החדש כאן בארצנו הקדושה. תזכרו רב נחת, שלווה, אהבה, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה אמא של הכלה, לתת לכלה לשתות בזהירות, שהשמלה לא תהיה צהובה. לאט לאט, כל הכבוד. אמא זה אמא, ואמא יש רק אחת. אל תדאגי, אני אביא לך לשתות עוד מעט. איפה את הבת? של האבא, איך לא? אבא כזה, איפה וואי, מצליח? לא מצליח, לא מצליח. יש תוציא? ברק תוציא את הטבעה שאתה נותן לה? מותר לעמוד פה? סליחה, מותר לעמוד? וואי, איזה טבעת. סליחה, מותר לעמוד פה? מה אני אגיד לך? אתה בטוח תימני? תימני זה תימני, לא... תגיד לי, מי קנה? אני. מי שילם? כסף מאיפה? שלי. יש דבר כזה. היא שווה לפחות פרוטה. שווה. הטבעת. יובל, שווה פרוטה? את מסכימה בפרוטה שיש פה, לפחות. איפה מרדכי היהודי? אחד המומחים במזרח התיכון, שווה? שווה. מצוין, בוא תעמוד כאן. יובל, אצבע ימין, תסתכל טוב, תגיד אחריי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. בבקשה, מקודשת, מקודשת, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו, יהיה או לכל ישראל, יהיה או לכל ישראל.